המשך של מה שמקודם כי לחצתי על פאקינג 2K16. WWE של 2016 כזה לא שונה בכלל, עם קו שחור מלמטה וכאילו כחול, זה כאילו כשזה מרביצים. מה הקטע של זה? מה, אתם 2015? לא, אתם אמורים להיות 2016. כאילו, what the fuck, אתם WWE 2016, לא 2015. זה הולי פאק, זה היה טמטום. כן, אני יודע זה, what the fuck. what the fuck, fuck. אוקיי. זה היה בולשיט. כן, אני יודע זה, כזה בולשיט. אבל פאקינג בולשיט. כן, אל כאילו, תמצא רכב אחר. כן, תמצא רכב אחר, ואז ככה זה יצא. אני אחפש תוכי לאנוסים. אוקיי. הוללה, לאן פאקינג הגעתי? אין לי שמץ של מושג. זה לא אדוני. יובל יוטובל. תעמיד פאקינג כסף, עושה מפאק אותך מבית בייסבול. זהו, גדול. הוא אומר לך לסיים, כאילו די עם זה. You watch it. You fucking watch it, או שהוא ירביץ לך? אוקיי, הוא מרביץ לך. אוקיי, מישהו מסתכל, what the fuck, עכשיו הוא רץ למשטרה, כדאי שתתפוס אותו. אני תופס אותו. אוקיי, לא חשוב, הוא רץ יותר מדי מהר, תפסת מישהו אחר, בסדר. קפום, קפאוצ'י. יש לי 19 בסוללה, אבל לא חשוב, מתי שזה יהיה על 7, אז נעצור את זה. ונמשיך מתישהו, ובמקום זה נשחק בקוגן, וכאילו נעשה את הוידאו, כאילו במקום זה נראה כאילו let's play GTA and בקוגן, זה מה שנקרא לוידאו השלישי שלנו. אז כן, אז כרגע אנחנו ממשיכים על פאקינג 2 ומשהו. מוזיקה, למי אכפת? מוזיקה. ואנשים צועקים. הם ממשיכים לצעוק. אוקיי, what the fuck? אאוץ'. אוקיי, אז כשנעצור ב7, אז מתי שאני מתאים את זה, אני אקח את זה איתי לך טוב. ככה נוכל לשחק בבקוגן ונוכל להמשיך מהווידאו הזה. לגמרי ככה. כן, אבל צריך להשאיר את זה פתוח עד כאילו יום שני הבא. כאילו ככה שוב. תדע, אם חבר'ה אנחנו נצליח. לא אחרת, נעשה רכב להתהפך. אני אעשה רכב. האם נצליח לעשות את כל הכעס ומהם? בחור. הבחור הזה. תביא את הפאקינג מאני. המשטרה לא פה. יש פאקינג משטרה. אבל הם רודפים מישהו אחר. אוקיי, 18, אנחנו... אבל זה לא חשוב. בום. אוקיי, צעקות, what the fuck. אוקיי, לא, צעקות לא חבר'ה זה אומר, אני צריך לברוח. טוב, אבל הם לא ראו אותך, אין לך משטרה לבינתיים. יש אחד כן ראה אותי, זה מצא אותי. או, what the fuck. משטרה אחת, פאק. טוב, אוקיי, אם זה מצחיק אתכם תצחקו, אם לא תאכלו קש. זאת אומרת, אל תאכלו קש, או תאכלו קש, או תאכלו פאי של תפוחים עם קש. אבל קש בעצם זה שוקולד. אז זה בסדר, אוהב אתכם, כיתה טה. 2K16, כאילו, הם רצים שהם עושים את זה. אוקיי, באמת תחזור טוב לחלק הבא. מסתכל חבר'ה על מה שאמרתי, אבל אנחנו עוברים לחלק הבא.